חברת הכנסת שלי יחימוביץ, בבקשה. שלושים דקות לרשותך. למה זה להוסיף? איתן, אני מעריכה את העובדה שחברי סיעת הבית החברתי כולם נמצאים כאן במליאה, אבל אתה, אבל אתה משוחרר. לך לך. אני חמש דקות ואני אלך. אדוני השר, גברתי היושבת ראש, חברי חבר הכנסת איתן כבל, מליאה ריקה, עובדות ועובדי רשות השידור, עובדות ועובדי התאגיד. אני אעשה דבר שמעולם לא עשיתי אותו, למרות שאני כבר 10 שנים חברת כנסת ונאמתי כאן הרבה נאומים. אני פשוט אקרא במלואו, מההתחלה ועד הסוף, כלשונו, נאום שנאמתי כאן במליאה ב-29 ביולי 2014 בקריאה שנייה ושלישית של חוק התאגיד. והדברים האלה שנאמרו לפני 3 שנים כשנחקק החוק הנואל הזה, שהתנגדתי לו מלכתחילה, מתחילתו ועד סופו, ואפילו צפיתי מה יעלה בגורלו, כל הדברים האלה נכונים גם להיום וגם שמים בקונטקסט את הסיטואציה ההזויה שבה נחקק החוק בעיצומו של צוק איתן, בעודנו שוכלים את בנינו בבהילות ובמהירות. אז מההתחלה. גברתי היושבת ראש, זאת לא היית את, גברתי יושבת הראש, חבריי חברי הכנסת, אני מרגישה מאוד לא בנוח לדון בנושא הזה בעיצומם של הימים האלה, כאשר משפחות קוברות את בניהן ממש בשעה הזאת, כשהורים יושבים שבעה על ילדיהם, כשחיילי צה"ל נלחמים בחזית. ואז קורא חבר הכנסת אייכלר קריאת ביניים: מה בוער להביא את זה היום? ואני עונה לו: נכון, אתה צודק. נכון וראוי להמשיך את עבודת הכנסת גם בימי מלחמה, כדי להפגין התנהלות ממלכתית שלטונית תקינה של כל מוסדות השלטון ומוסדות המדינה, אבל היה ראוי יותר שנקדיש את הדיונים למה שמתרחש עכשיו בחזית, בעורף, לכל ההשלכות האדירות והנרחבות של מה שמתרחש בכל חלקי החברה הישראלית, בוודאי להצדיע, לתת כבוד, להביע אמפתיה לכאב העצום שמלווה עכשיו משפחות רבות בישראל. הימים, אני מזכירה, ימי צוק איתן. על הרקע הזה, עוד יותר לא נהירה האובססיביות הזאת לדון בחוק הזה כמעט 24 שעות ביממה ובנחישות שאין כמוה. מזכיר משהו הנחישות הזאת, אותם 48 שעות שאנחנו נמצאים כאן בבהילות בעיצומה של פגרה, לא כדי לדון על העניינים החשובים באמת שמתרחשים מתחת לאפינו, אלא לדון באותו חוק שרומס וחוזר על עצמו בתצורות שונות כל פעם קבוצה אחרת של עובדים, וכל פעם בסיס ויסוד אחר של חופש הביטוי ושל חופש העיתונות. אבל אני חוזרת לאותו נאום מיולי 2014. הלוואי, אמרתי אז, שהנחישות הזאת הייתה מופגנת כלפי חלשים בחברה, כלפי עניים, כלפי מנוצלים, כלפי מטרות צודקות. וכאן, ממש אש קנאית בעיניים, על מה הדחיפות הזאת בעיצומה של מלחמה גם להעביר את ההרס והחורבן הזה של מקום שלם עם דופק פועם שתרם כל כך הרבה למדינה. אני לא אומר את כל מה שיש לי לומר פה על החוק הרע, הנואל והמזיק הזה, אם כי אני יכולה לדבר הרבה מאוד, ואני חושבת שבוודאי, יחסית לחבריי כאן, אני מכירה את רשות השידור היטב. גילוי נאות ידוע, אמרתי, גדלתי מקצועית ברדיו, התחלתי ככתבת של הרדיו בבאר שבע, בדרום. הרבה מאוד מהדברים שאני יודעת, ממי שאני, מהדברים שאני מאמינה בהם, נרכשו ברדיו. העברית, האתוס, חסיון המקורות, דיסקרטיות, סוג של הגינות והכלה של כל העמדות בחברה הישראלית, מקצוע. את כל זה למדתי שם, במסדרונות ובשטח,
של כל ישראל. וגם, אפרופו החוק הזה, ספגתי את כל ההתעללויות שעובדי רשות השידור לדורותיהם סופגים. אני עדיין קוראת את הנאום שנאמתי כאן לפני 3 שנים. אגיד לכם בכנות, את הלחצים הפוליטיים חטפתי גם מממשלות העבודה וגם מממשלות הליכוד. באופן זה הוא בלתי מפלה לחלוטין. כל ממשלה בתורה הרגישה שרשות השידור שייכת לה בדין, ושמי שמשדר בה, מי שמגיש ומי שעורך, הוא חייב להיות השופר שלה, והדרכים תמיד תמיד היו בלתי נעימות. עוד אומר בהגינות שלימים עברתי לערוץ המסחרי, לחדשות ערוץ 2, ולכן יש לי יכולת להשוות בין לחצים של פוליטיקאים לבין לחצים של בעלי הון, שהם הזכיינים, המפרסמים, שהם הבעלים, שיש להם השפעה עצומה. ואני אומרת, לא מעוקצו של זה ולא מעוקצו של זה, לא מדבשו של זה ולא מדבשו של זה, אבל באמת אני לא יודעת להגיד לכם מה יותר גרוע. לפעמים כוחו של ההון הרבה יותר מצמית מכוחו של השלטון, ורק זו לבדה סיבה מספיק טובה לחשיבות העצומה של שידור ציבורי עצמאי. זאת לא הסיבה היחידה. ועוד אמרתי לפני 3 שנים כאן באותה הצבעה בקריאה שנייה ושלישית על חוק התאגיד, השידור הציבורי, לשבור, להרוס, לסגור, נורא נורא קל. לבנות מחדש מאוד מאוד קשה. אני מתקשה לראות, אמרתי, לאחר ההרס והמחיקה של רשות השידור, בנייה שלה מחדש באופן שהיא באמת תהיה רשות שידור ממלכתית ותמלא את מחויבותיה לציבור. ולמלא מחויבויות לציבור משמע לא תמיד להיות עם רייטינג גבוה, ולא תמיד לנסות לקלוע ללב ליבו של הקונצנזוס, אלא לייצג קבוצות מודרות של מיעוטים, של אנשים שאין להם נראות בכלל בערוצים המסחריים, בכלל. המחויבות הזאת לשידורי הרדיו בכל מיני שפות, לשידורים לטובת קבוצות באוכלוסייה שלא מיוצגות במיינסטרים, אני אמרתי, ממש ממש איני משוכנעת שבבנייה מחדש, אם היא בכלל תתרחש, אמרתי, הדבר הזה יישמר. פגמים, פגמים יש בשפע. אני יכולה עכשיו לספר לכם על כל הפגמים. כל גוף פגום אתם מוחקים ומתחילים אותו מחדש? עושים ריסטארט? משרד האוצר הוא משרד מושלם? לשכת ראש הממשלה היא מקום מושלם? תחשבו לסגור את לשכת ראש הממשלה? איך הפגמים יכולים להיות העילה לסגירה ומחיקה? הם יכולים להיות עילה לתיקון, הם יכולים להיות עילה לרפורמה. ועוד יש לי לומר כהנה וכהנה, אבל יש דבר אחד שהוא חמור במיוחד, והוא קו פרשת מים. ואת זאת אמרתי כאן לפני 3 שנים, ואני קוראת ממה שאמרתי אז, ואני רוצה לחזור על כך, כי מדובר בדבר החמור ביותר שקרה כאן. וזה לסגור מקום עבודה על 1,800 עובדיו ולפתוח אותו מחדש בתנאים חדשים. מחדש. מה היינו אומרים, אמרתי אז, אם נוחי דנקנר היה עושה דבר כזה? מה היינו אומרים אם תשובה היה עושה דבר כזה? מה היינו עושים עם חברות, אפילו בינלאומיות, כמו קומברס או נייס? היו יום אחד מחליטות בהחלטה מנהלתית שהייתה מתקבלת באיזה בורד בינלאומי לסגור את החברה בישראל, לפטר את העובדים שלה ולפתוח אותה למחרת מחדש עם עובדים בתנאים חדשים. זה קו פרשת מים. זה הרס של כל מה שאנחנו יודעים ומכירים ביחסי עבודה. לא היינו מוחלים על זה לשום גוף פרטי. והמדינה עושה את זה?
זאת הדוגמה שהמדינה מעניקה ליחסי העבודה במדינת ישראל? שימו לב, זה נאום מ-2014. לכן, כמובן שאצביע נגד החוק הזה, אמרתי. אני יודעת, אמרתי, שיש עובדים ברשות השידור שרוצים שנצביע בעד החוק. זה היה, מאז הם התפכחו. אני יודעת שלפחות אחד מהם צופה בנו עכשיו, כי הוא שלח לי הודעת וואטסאפ לפני כמה דקות, והיו לי ויכוחים מרים איתו, ואמרתי לו מה שאני אומרת כאן, קל להרוס, קשה לבנות. הורסים בשנייה, ואותו חזון דמיוני של הדבר הנפלא והמושלם שנבנה בעיני רוחנו, קשה מאוד להוציא אותו לפועל. ואני חולקת עליהם, אמרתי, על אותם עובדים שרוצים בסגירה. ואני רוצה גם בהזדמנות הזאת להודות לכל העובדים הנפלאים שעובדים ברשות השידור ועושים עבודה מקצועית ומסורה כנגד לחצים בלתי אפשריים, עוברים לפעמים ממש התעללות נפשית, שומרים על חוט שדרה מקצועי. אבל החוק הזה שיעבור כאן היום, כלומר אז לפני 3 שנים, לצערי, הוא חוק שהנזק שלו הוא לא רק נזק לשידור הציבורי, אלא נזק בכלל, לכל המרקם של ההגינות, של יחסי העבודה, של האחריות ההדדית, של הסולידריות, של עשה ואל תעשה בחברה הישראלית. עד כאן הנאום מלפני 3 שנים, ובחזרה לימינו אלה. ובאמת אין לי שום חשק להיות נביאת זעם שנבואתה מתגשמת, אני לא נביאה, לא צריך היה להיות חכם גדול כדי לדעת את התוצאות של ההרס הזה תוך דמיון של הדבר החדש והמופלא והמושלם שייבנה במקום, אבל אשר יגורתי בא לי והדבר הזה קרה. ועכשיו, אחרי שעובדי רשות השידור עברו את ההזנחה הנועלת והקשה מכל, ואחרי שהם היו בשר התותחים לתקדים בשוק העבודה, שאין עליו סליחה ואין עליו כפרה, וכמו שאמר כאן קודם חברי, הוא נעשה בברכתו ובשותפותו המלאה של מי שהיה אמור להיות לעובדים לפה ולהילחם את מלחמתם ולעמוד כחומה בצורה מול המהלך התקדימי הזה, יו"ר ההסתדרות, שותף מלא, הוא לא ניסה לרגע אחד להיאבק. ואני באתי אליו, ואני יודעת היום שבאו אליו גם עובדים אחרים ממגזרים אחרים, ואמרו לו, היום הם ומחר אנחנו. ברגע שנקבע המודל הזה של סגירה פתיחה, של סגירת מקום עבודה, מחיקה שלו מעל פני האדמה, ופתיחה מחדש של מקום עבודה אחר עם אותן מטרות ממש, כשאותם עובדים, שחלק מהעובדים נקלטים, זה מאוד יפה, ואנחנו יודעים בדיוק מי אחראי לקליטה של אותם עובדים, לא יו"ר ההסתדרות. כשאותם עובדים נקלטים בכלל בתנאים חדשים, שזכויותיהם לא מובטחות, ובכלל אין הסכם קיבוצי במקום החדש שנפתח. חצאי משרות. בחוזה, באותו חוזה שחתום עליו יו"ר ההסתדרות, גם כתוב מיקור חוץ, כלומר הוא בעצמו חותם על הסכם שמאפשר העסקת עובדי קבלן. לא די באותו קטן שלא יימחה של סגירת מקום עבודה. ואני מקווה שהעובדה שקראתי כאן את הנאום שנשאתי לפני 3 שנים והתייחסתי נקודתית לנקודה הזאת החמורה מכל, אני מקווה שהוא מנקה אותי מכל חשד לכך שאני אומרת את זה לטובת קמפיין הבחירות להסתדרות. מדובר באמת כל כך בסיסית וברורה שלא צריך שום קמפיין בחירות כדי לומר אותה. לסגור מקום עבודה בישראל, למחוק אותו מעל פני האדמה ולהקים אחר תחתיו עם אותן מטרות בדיוק? הרי כל מעסיק אחר לו היה עושה את זה, המדינה הייתה עומדת על הרגליים האחוריות, הממשלה אגב הייתה מתערבת, הכנסת הייתה מתערבת. וכאן הדבר הזה קורה בברכתו, בתוך מחלוקת, בתוך הבית הזה, אני התנגדתי, אחרים הסכימו, כי חשבו חלק חשבו שאין ברירה, הדבר יקרה, לכן הם צריכים להיות מעורבים, חלק האמינו בזה עם אש יוקדת בעיניים, כאילו הם מחוללים כאן איזה מעשה ניסים, נזר הבריאה, ממש בוראים את הארגון המושלם על פי חזונם. אז המחלוקת הזאת היא לגיטימית לכשעצמה, אבל מגינם של העובדים, מנהיגם של העובדים, הוא לא מנסה אפילו להיאבק? הוא נכנע מיד ומקבל את זה, מי צריך את הצרה הזאת על הראש? גם לא חמק בצוק איתן. אז הנה, היו כמה מאיתנו שבצוק איתן
גם בעודנו מסתובבים בשטח, מבקרים את החיילים הלוחמים, בעודנו מנחמים משפחות ועוברים מבית לבית, בעודנו מנסים לסייע ליישובי הדרום, שנאנקים תחת אימי המלחמה הזאת. הנה, כמה מאיתנו ולא מעטים כן מצאו זמן לעסוק ביסודיות רבה ביותר באותו חוק נועל, בעל כורחנו. כי חשבנו שזה הזוי שבעיצומה של מלחמה בבהילות שכזאת, כל כך כל כך בוער לסגור מקום עבודה ולפגוע בשידור הציבורי. ועכשיו, אחרי שעובדי רשות השידור היו קורבן לתקדים הנורא הזה, עכשיו עובדי התאגיד הם הבאים בתור. כי בדיוק מה שעשו לעובדי רשות השידור עושים עכשיו להם, תחת איזו גחמה שלטונית בלתי מוסברת ומשתנה לפי חילופי מצב הרוח, חילופי מנעד הכוח, חילופי שלטון, חילופי גחמות. בדיוק אותו דבר קורה להם. וכאן מדובר באנשים שהם פחות ותיקים, אבל הם אנשים צעירים, מטופלים בתינוקות, בילדים צעירים. חלקם לקחו משכנתה, מקצתם עזבו בטריקת דלת מקום עבודה טוב, בטריקת דלת כי לא סולחים להם, הרי אתם יודעים, עובד, למעסיק מותר לפטר, אבל עובד, אם הוא חלילה עוזב את מקום עבודתו והולך למקום עבודה אחר, הוא אוסר עם מעשה שלא יעשה. אז חלקם, גם אם הם היו מאוד מרוצים מהם במערכות שהם הועסקו בהן קודם, לא יקבלו אותם בחזרה, כי הם עשו את המעשה הבלתי נסלח ועברו לתאגיד. אין להם לאן לחזור. הם האמינו לממשלת ישראל, הם האמינו שהתקבלה החלטת ממשלה ואכן מוקם אותו מקום, אותו גוף שידור ציבורי חדש, והם באו מלאי חזון ואופטימיות ורצון לעבוד במקום החדש הזה. ולא רק זה, הם גם הצטרפו להסתדרות. הם סברו לפי תומם שאם הם יהיו חברי הסתדרות, ההסתדרות תגן עליהם. אני לא יודעת על מה באה ההנחה האופטימית הזאת אחרי שהם ראו מה קורה לחבריהם רגע אחד לפני, אבל באמת היה כאן תום לב, ובאמת היה מהלך ראוי ונכון של התאגדות תחת יו"ר ארגון העיתונאים. ואכן הם כולם חברי הסתדרות עכשיו, אבל זה בכלל לא מפריע ליושב ראש ההסתדרות עכשיו לעשות את הקלקולציה החשבונאית ולעשות את החשבון ששם יש פחות עובדים ושם יותר, אז אולי עכשיו, אולי כדאי לו לסגור אותם אחרי שהוא סגר את אלה. ובאותו חשבון קטן אולי להרוויח קצת יותר. פשוט הפקרה. פשוט מעילה באמון. פשוט יצירת תקדימים בזה אחר זה של דברים שלא יעשו ביחסי העבודה במדינת ישראל. והציניות, הכל כל כך שקוף עד שלא נעים, לי לא נעים להסתכל על זה. שביתה במשק. אגב, בלי שניתנה הוראה או הנחיה, מה שקורה בשביתות אמיתיות, הרי צריך להיערך. בסוף יש דברים שצריכים לדעת אותם מראש. טיסות, מעברי גבול, כל מיני דברים שהם אי אפשר בשנייה אחת לחבות משק שלם. גם על מה? פגשתי אתמול פקיד בכיר של האוצר, שאני מכירה אותו הרבה זמן, והוא פשוט צחק צחוק גדול ואמר, כל מה שהושג אחרי איומי השביתה וזימונו של יו"ר ההסתדרות אל שר האוצר, ופתרון המשבר, אותם 50 תקנים, הכל היה כתוב לפני איום השביתה בכלל. הוא אומר, מה הם מבלבלים לנו את המוח? הכל כבר היה סגור וחתום, מדובר בעמדת פנים אחת גדולה. מישהו מאמין לזה שאכן הייתה כוונה אמיתית להשבית את המשק, ואז שני המוחות הגאוניים, שר האוצר ויו"ר ההסתדרות, התכנסו יחד ומצאו את הפתרון, ואז ניצלו עובדי רשות השידור מצרה גדולה בזכות ההישג העצום הזה והשביתה בוטלה? כמה אפשר לרמות את הציבור? ואני רוצה להגיד לכם שלי זה כואב יותר. למה? כי זכות השביתה בעיניי היא זכות חשובה מאוד מאוד. היא בכלל זכות ההתארגנות,
הזכות של עובדים להשמיע את קולם כקבוצה, היא נקנתה בדם ויזע ברחובות שיקגו וברחובות טורונטו, על ידי עובדים שטבעו לעצמם זכות מינימלית, שלא להיות משועבדים מבוקר עד לילה בלי דברים בסיסיים כמו שכר מינימום. והם יצאו לרחובות ושילמו, אגב, ודם נשפך על הזכות הזאת. והזכות הזאת עוגנה באמנות בינלאומיות ובחקיקה, בכל מדינה ומדינה, בוודאי במדינות הנאורות והמערביות. וזאת זכות שיש עליה איום כל הזמן. בכלל, אנשים, יש גורמים אינטרסנטיים שמאוד לא רוצים עבודה מאורגנת במשק, זה נורא נורא מפריע להם. עובדים מאורגנים זה צרה צרורה. הם נורא אוהבים עובדי קבלן. כל כך נוחים, גמישים, אפשר להיפטר מהם. אף אחד לא מכיר אותם, הם חלק מחבילת עבודה, מספק שירותים, ממכרז. עובדת קבלן יכולה יום אחד ללכת לעולמה, ובמקומה תבוא אחרת ותנקה, ואף אחד לא ידע את שמה. היא יכולה להיות חולה, היא יכולה ללדת ילד, היא יכולה לשקול ילד, ואיש לא ידע, כי היא חלק מחבילת עבודה. ונורא נוח להרבה מאוד גורמים, כולל המדינה כמעסיק, שהיא אחת האחריות המרכזות לתופעה המפחידה הזאת של אאוטסורסינג והפרטות ומכרזים וחצאי הפרטות. וזכות ההתארגנות הזאת מעצבנת הרבה אנשים, וכל הזמן מאיימים עליה, וכל הזמן תוקפים אותה, ובוודאי זכות השביתה, כל כך הרבה אגדות על הורדת השלטר. הורדת שלטר, אגב, לא קרתה מעולם במדינת ישראל, רק שתדעו למען העובדות, כן? אבל השנאה הזאת לעבודה המאורגנת, שבאה באמת אז לידי סי באותו סרטון תעמולה של ראש הממשלה, שבו נראו עובדי רשות השידור כפעילי חמאס, ואני מניחה שגם הוא מצטער היום על אותו תשדיר. אבל מה עושה יו"ר ההסתדרות? כשהוא מביים ניסיון איום בשביתה. הוא פוגע בזכות השביתה. הוא הופך אותה למכשיר פוליטי. הוא משתמש בה לכבוד הבחירות להסתדרות. הרי אין אף אחד שחושב שהיה איום השביתה הזה, והפעילות הנמרצת הפתאומית הזאת אחרי 3 שנות תרדמת, אלמלא היו בחירות ב-23 במאי, ואלמלא כיסאו היה רועד. כלומר, הוא לוקח את הזכות הקדושה הזאת, כן, בעיניי קדושה, זכות ההתארגנות וזכות השביתה, והופך אותה למכשיר ציני, משעבד לטובת האינטרסים הפוליטיים שלו את כל העובדים במשק. אפשר לשחק יותר טוב מזה לטובת המקטרגים נגד זכויות עובדים, ולטובת אלה שרוצים לקחת את הזכויות האלה? וזה דבר מאוד חמור. מה שקרה כאן זו פגיעה בזכות השביתה, וכרסום במעמד שלה, ומתן נשק בידי מי שרוצים לחסל אותה. ואין על זה סליחה, כפי שאין סליחה על אותו קטם של סגירת מקום עבודה ופיטורי כל עובדיו לטובת פתיחתו מחדש. ועכשיו גם, הציניות נמשכת, אין גבול, פשוט אין גבול. דחייה בשבועיים, ובעצם כבר אומרים לנו, זה לא שבועיים, זה, יש עוד שבועיים אחריהן, שיו"ר ועדת הכנסת כבר מסיר את ההתנגדות שהייתה לו לרגע לדחייה בעוד שבועיים, והכל כבר מסודר, ואיכשהו מגיע ליום הבחירות להסתדרות. בסידור פלאי שכזה, כי הרי אנחנו יודעים שבכל סידור ובכל פשרה ובכל הישג מדומה, 23 במאי, באמת קשה לדעת את התאריך, כי אין לי מושג, יכול להיות שהם לא רוצים שאנשים יגיעו להצביע. היא אומרת שהיא לא צד, אי אפשר. אני לא צד, אבל סתם, בוא לא נכניס את זה. היא אינטליגנטית פה בבניין והיא לא יודעת מתי תאריך הבחירות. נכון. אתה יודע למה? כי אני מניחה שהיא קיבלה הודעה לבוחר. ירדנה, סליחה, אנחנו לא נדבר עלייך, נדבר על אישה מדומה בשם יוד, שקיבלה הודעה לבוחר, אבל אנשים מתקשרים, אומרים, קיבלנו הודעה לבוחר, אבל לא כתוב בתאריך, ואני אומרת, תסתכלו טוב, זה כתוב, ואכן זה כתוב, באותיות קטנות ודהויות.
דאויות כדי שחס וחלילה לא ידעו מתי הבחירות, מהפחד שאנשים יבואו ויצביעו מה שהם רוצים ולא אנקוב במה הם רוצים, כי אני לא רוצה לעשות תעמולת בחירות מעל הדוכן הזה. על כל פנים, אותה דחייה עכשיו בשבועיים ואחר כך דחייה בעוד שבועיים היא נועדה, הרי בסוף אנחנו יודעים שמכל פתרון מדומה מאות רבות מאוד של עובדים ימצאו את עצמם בלא מטה לחמם על משפחותיהם. אז למה לעשות את הצרות האלה ליו"ר ההסתדרות לפני הבחירות? בואו נדחה את גל הפיטורים הזה ליום אחרי. זאת המשמעות של הדחיות בשבועיים ועוד שבועיים, ואופס, הגענו ליום הבחירות להסתדרות. עכשיו, למה זה קורה? איך פתאום כולם מסכימים, גם ראש הממשלה, גם שר האוצר וגם יו"ר ההסתדרות? כי שר האוצר ויו"ר ההסתדרות כבר קרתו ביניהם ברית פוליטית. יו"ר ההסתדרות הקים סיעה בשביל שר האוצר בתוך הקואליציה שלו בהסתדרות, סיעה שמעולם לא הייתה לה כוונה אפילו לשנייה אחת להתמודד בבחירות האלה, היא הוקמה באופן פיקטיבי. זה מין צינור של הזרמה של ג'ובים וכסף מיו"ר ההסתדרות לשר האוצר, דבר שלא לא היה ולא נשמע. מי יכול להאמין לנציג העובדים כשהוא בא על שר האוצר ומאיים עליו בעיצומים ובשביתה? ואחר כך הם מסתגרים בחדר ויוצאים עם איזה פתרון גואל? מי יכול להאמין לו שהוא באמת חבר של העובדים ולא חבר של שר האוצר? שהם בתוך קואליציה פוליטית בעיצומה של קומבינה פוליטית. ושוב, גם אני אחזור כאן על הדברים שנאמרו קודם, אני באמת מעריכה מחבבת ומכבדת את שר האוצר משה כחלון. אני חושבת שהוא עושה גם דברים ראויים, אבל המהלך הזה הוא לא ראוי. אתם יודעים מה בעצם במחשבה שנייה מבחינת שר האוצר? זה מהלך מאוד משתלם ונכון, הגיוני. מבחינת מנהיג עובדים, ללכת יד ביד עם מי שמייצג את המעסיק הגדול ביותר במשק? מי שצריך לייצג את כל כך הרבה עובדים שקשורים באותו שר אוצר? ועכשיו כולם מסתדרים להם עם הדחייה הזאת של עד אחרי הבחירות להסתדרות. אני לא חושבת שאת ראש הממשלה זה מעניין באמת, אבל הוא רוצה את שלו כרגע, את חיסולו של התאגיד ואת רשות השידור שהוא התאהב בה התאהבות מאוחרת שכזאת אחרי שנים של עוינות. לפתע עידן חדש מלבלב, מגן העובדים, אוהב רשות השידור. אז הוא רוצה את שלו, ושר האוצר רוצה את שלו, ויו"ר ההסתדרות רוצה את שלו, ויד רוחצת יד. ומי משלם את המחיר בסוף? העובדים. הם כלי המשחק, הם המכשיר, איתם משתעשעים, אותם מרמים, בהם עושים מניפולציות, פעם זה ופעם זה, תמיד נותנים לאחד להבין שכל פתרון יהיה על חשבונו, אם הצד השני יקבל, ולהפך. אני חייבת להגיד לכם, באמת, אני מלווה את עולם העבודה הרבה שנים, קודם כעיתונאית, כבר 10 שנים כפוליטיקאית, ציניות כזאת ומשחק כל כך אכזרי בחייהם של בני אדם, של מפרנסים, של משפחות, דבר כזה עוד לא ראיתי. והעניין הוא שזה עינוי מתמשך. מתמשך, זה איסורים מתמשכים, כל פעם טירוף אחר, והם ממשיכים להיות בשר תותחים של הטירוף הזה. וגם, צריך לומר, זה גם סוג של שיעור בצניעות, גם לשרים וגם למחוקקים. שהם משוכנעים שהם יבראו עולם חדש. ואני לא בן אדם שמרני, אני כן בן אדם עם אלמנטים מהפכניים ושרוצה בשינויים. אבל כל כך קל להרוס וכל כך קשה לבנות, מה שאמרתי לפני 3 שנים בחוק הזה. באמת שיעור בצניעות. לפני שאתם מקימים את הדבר הנפלא הזה שאותו אתם מבטיחים במסיבות עיתונאים, ובהבטחות בחירות, ואחר כך באיזו חקיקה חפוזה ונמהרת, אל תהרסו את הקיים. באמת, היו כאן לפנינו כמה דורות שהקימו בכל זאת כמה דברים יפים, והדברים אינם נקיים מפגמים. במערכת הבריאות שלנו לא חסרים פגמים. מישהו חושב לחרב את בתי החולים הממשלתיים עכשיו ולהקים במקומם משהו דמיוני אחר?
מערכת החינוך על כל פגמיה. מישהו רוצה פה לסגור את מערכת החינוך הישראלית ולהקים במקומה מערכת חינוך דמיונית? תנו כבוד בכל זאת למבנים הקיימים, שפרו אותם, תקנו אותם, ילחמו למענם, לתקציבים למענם, להתנהלות יותר מוסרית שלהם, יותר שוויונית, יותר צודקת, אבל אל תהרסו, כי קל להרוס וקשה לבנות. תודה רבה. תודה רבה.